התחלתי את דרכי פה ברשות בתור בודק צעיר. אמרו לי, וואלה, זה מקום טוב, עבודה טובה, פרנסה טובה, אפשר לשלב את זה עם לימודים. ואמרתי, טוב, בוא ננסה, בוא נראה. הגעתי לוועדות קבלה בכפר המכבייה, ושם הבנתי איזה גוף גדול זה, משהו כמו 200-300 איש בעצם שהתמודדו איתי על תפקיד סלקטור, על תפקיד בודק ביטחוני, עם מערכת גדולה של מיון עובדים. הבנתי שכנראה זה משהו גדול. לשמחתי התקבלתי לעבודה, עברתי קורס בן חודש, קורס לא קל, מאתגר. עבודה מאוד מתגמלת, ולהבדיל מהרבה עבודות לאנשים נגילנו, לנוער, לצעירים, לסטודנטים, בעבודות יש משהו שהוא ערך מוסף. זה לא רק לבוא ולעבודה, לתקתק את 8 שעות וללכת הביתה. ילד בין 22-23 ניגש לאיש עסקים, אנשים שהיו בכל העולם נסו, חוו, התנסו, בסיטואציה שבה אתה עומד ואתה זה ששואל את השאלות, אתה זה שמכתיב את הטון. נחשפים בצורה הזאת להמון תפקידים חדשים, מה אני רוצה ללמוד, מה אני רוצה לעשות בעתיד, זה המקום בעצם לשמוע, לחוות. הדבר הכי כיף בעבודה הזו שכל הזמן יש דם חדש ואנשים חדשים, אנשים מאוד מאוד איכותיים. זו הקבוצה הכי איכותית שיצא לי להתקל בה. חבר'ה צעירים, יש המון מסיבות, גיבושים, טיולים. עוד אנקדוטה קטנה, את בן הזוג שלי, בעלי, פגשתי כאן, הוא היה חונך שלי. זהו, היום אחרי 7.5 שנים, אני מסיים היום, ביום הזה, בשמחה ובצער, את עבודתי ברשות שדות התעופה. אני ראש משמרת בודקים, כבר קצת יותר משנה. לשמחתי, אני עוזב, אבל אני יודע שאין פה ואקום. יש פה תמיד אנשים טובים אחרים שיכנסו במקומי, מרמת הבודק, דרך רמת המנהלים הזוטרים ועד המנהלים היותר בכירים. מקום נפלא, תודה רבה. וזהו, ומקווים לראות אתכם פה.